אני עמית אביגדור, אני גר בעמק חפר. בקטן, בנקודה, כתוב שם הקיבוץ ברחן ברחבה. אני יזם, יוצר ומומחה בתחום של פיתוח מוצרי צריכה עם דגש על חוויית משתמש. בהכשרה שלי אני מעצב תעשייתי. ולפני 18 שנה אני יזמתי והקמתי עם שותף את חברת העיצוב תמוז, שהיא חברת שמתעסקת בפיתוח של מוצרי צריכה. ואני מאוד מאוד בעד חולמים, אמיצים ונחושים. זה יכול להיות מרמה של חינוך, עד רמה של סטארט-אפיסטים עם אפליקציות, ועד מי שממציא איזשהו פלסטר שמפריש תרופה, זה גם בסדר. לא לכולם אני יודע לעזור ולשתף פעולה, אבל אני בעד זה, זה כמעט מקסים אותי. אנחנו, אחר כך, אם אני קצת דידקטי ומתודי, זה כי ככה אני רגיל, ככה אני עובד עם לקוחות, אני אנסה להתאים את עצמי להיות יותר משוחרר. בדרך כלל אני מראה ללקוחות מה הולך להיות היום. אז אנחנו היום נעבור על ששת הנקודות האלה שהם ירכיבו את ההרצאה. יהיה חלק בהתחלה שהוא קצת מתודי ואקדמי, תשרדו אותו ואז תהנו יותר טוב מההמשך. בהתחלה אני אנסה לדבר קצת על מה זה חדשנות בקצרה ובשקף וחצי, כי זה בערך כמו עיצוב. זה המילה הכי נפוצה היום בארץ, וכולם מחדשים וכולם בחדשנות וכולם בדיזיין סינקינג וכולם בכל מיני דברים. יש מעט מעט אנשים שבאמת עושים את זה, הרוב מדברים על זה, עשיתי גוגל, זה מספרים לא נורמליים של כמות של יועצים. מעגלי היוזמה זה איזושהי טכניקה שאנחנו פיתחנו לטפל בבעיות מורכבות. זה שקף וחצי, אבל אני אסביר אותם, אתם תהנו, אני חושב. הכותרת של ההרצאה שממנה התחלנו ואליה נגלוש בפתיחה, זה מה השנייה הזאת שיש לי איזה רעיון, ואז בעצם מה אני עושה איתו, אז יהיה עוד פרק ואחרי זה יהיה להמשך. ושתי הדברים האחרונים זה הדברים שאנחנו מתמחים בהם, אני טיפ-טיפה אביא קצת דוגמאות יותר פרקטיות עם קצת הסברים וצבע על מה הכלים שאנחנו מפעילים ואיך אנחנו עושים את זה באמת. ואתם תסלחו לי, אבל אני אביא דברים שהם כבר בפנים והם כבר רצים בשוק, והדברים שהם עכשיו אוטוטו הולכים להיכנס, אני עוד מנוע, במיוחד שהודיעו לי שאני מוקלט, אני צריך להיות זהיר ואחראי. אז מה זה חדשנות? אז אמרתי לכם, עשיתי גוגל וגם באים אלינו אנשים והם מנסים לתת לנו כל מיני ייעוצים, אנחנו הולכים לכל מיני קורסים, SIT וכל מיני דברים שאתם מכירים, וזה מאוד מאוד מבלבל. יש אפילו חברה שנקראת חדשנות מעשית, שזה להיות חדשני על השם כבר, ואנחנו התלבטנו עם זה הרבה מאוד שנים. התלבטנו עם זה הרבה מאוד שנים, מה זה חדשנות? כי זה די מבלבל. ובגלל שאנחנו מאוד מאוד מוטי חוויה, ומאוד מאוד מוטי משתמש, אז ההגדרה שאנחנו המצאנו לעצמנו, ואנחנו מפיצים אותה ומשכללים אותה, היא היכולת להמציא חוויית משתמש מופלאה, ועכשיו שתי המילים הקריטיות, ולממש אותה. זה שאופיר, תגיד לי, אני רוצה לרכב על סקייטבורד, שיקח אותי מפה למאדים בארבע דקות, זה יופי של חוויה, זה מגניב. אני לא יודע לממש את זה, כנראה שגם אילון מאסק לא יודע לממש את זה. העניין של להמציא חוויה, מה? הוא בדרך, הוא בדרך. כן. טוב, טוב, נתליתי בילנות גבוהים. העניין שלה לממש אותה הוא חלק מההרצאה שלי. אנחנו מציבים מטרות שהן דואבל ומתאבדים עליהן. אבל הן דואבל, זה לא משהו שהוא... אז זאת הגדרת החדשנות שלנו, ואנחנו מפה יוצאים לטיפ-טיפה להבין מה זה סוגים של חדשנות. אני כבר אומר, אני לא אבלבל אתכם מאוד, כי יש פה חלקים שהם מקצועיים, ועל כל שורה כזאת אני יכול לדבר. אבל באופן כללי יש כמה סוגים של חדשנויות, כשאנחנו נתמקד היום בשתי השורות שהן יותר אפורות, כי הן יותר בתחום שלי, אני שולט בהן, ואנחנו גם עשינו הרבה תוצאות עם שתי השורות האלה. נתחיל מהמלכה הבלתי מעורערת, זה חדשנות שהיא משבשת. אני מביא פה דוגמאות לכל דבר ונעשה את זה בקיצור. שווייז הופיעו לעולם, היה הרבה מאוד נווטים ונביגטורים שלקחו אותך לכל מיני מקומות, ובעצם הכניסה של ווייז פירקה את כל תעשיית הניווט לגמרי ולקחה אותו למקום אחר. היום בעצם החברות האלה גוססות, זה ברור לגמרי. מי אמר אילון מאסק? טסלה. מאיימים על שוק הרכב ברמה של פירוק מוחלט של כל ה... תצורות חשיבה הישנות, והחברות האלה מאוימות בגלל שיש פה מכונית, וזה לא משנה כרגע שהיא עולה בין 30 ל-90 אלף דולר, היא מסוגלת לעשות 300-400 קילומטר בין טעינה לטעינה, והביצועים שלה הם מדהימים, ולכן היא עשויה לשבש שוק שלם, שהוא מחזיק הרבה הרבה כסף. אני עובר לחדשנות השנייה, היא של אפל, זה קשה מאוד לעבור הרצאה בלי להכניס את אפל באיזשהו שלב, כי
זה חלק מאוד מאוד מרכזי בחיים שלנו. תסתכלו על הטלפונים של אפל, הם לא עושים שום דבר שאחרים לא עושים. כל הפונקציות אותו דבר, אבל החוויה שלהם היא מוחלטת, היא מושלמת, היא מדויקת, חל מאיך שזה נראה, כלל למה שאתה חושב על זה, לפעמים זה מגיע גם לרמה של התת מודע שלך, והמעטפת החושים שאפל מטפלת בבן אדם שמקבל את המוצר שלהם היא פנטסטית, הרבה לפני שהוא לחץ על הכפתור בכלל. הרמה הכי גבוהה היום שמדברים, זה שאתה שולח את היד לתוך הכפתור, אתה כבר תדע מה התשובה שהוא ייתן לך. זאת אומרת, אתה לא מחפש איפה להוריד את הווליום, המכשיר מסביר לך על מה אתה צריך ללחוץ בשביל שזה יקרה. זה מאוד מעניין, זה מאוד עמוק, אנחנו בתוך הסיפור הזה, לפעמים מצליחים, לפעמים קצת פחות. החדשנות הקלאסית והמסורתית שכולכם מכירים, זה חדשנות של פיצ'רים. כלומר, השואב הבק הזה של דייסון, הוא עושה המון דברים שדור לפניו לא עשו. ולכן הוא מוסיף עוד ועוד פיצ'רים. יש לו כננת מתארכת ומתקצרת, הוא יודע להיות אלחוטי, הוא יודע לנקות את הפילטר שלו בעצמו, וזה כל מיני פיצ'רים שמעלים את הערך שלו, אבל הוא חלק מאבולוציה, הוא לא משבש. זאת אומרת, אפשר להתחרות איתו גם בשואבי אבק שהם יותר פחות פיצ'רים. יוניקלו יצאו ממעילים האלה לפני 6 שנים, והיה להם בז נורא נורא גדול, והם לקחו על מעיל כזה $150, היום הם מוכרים אותו ב-$60, בגלל שבסוף החדשנות פה היא נורא נורא פשוטה. לקחו טכנולוגיה שקיימת בעולם, שאתם מכירים אותה, ועטפו אותה בצורה מאוד מדויקת, מאוד נכונה, והם מכרו את זה. אבל הסכנה הגדולה של החדשנות מהסוג הזה שהיא מיידית, והיא בסכנת העתקה, ואני לא צריך להסביר לכם ולהכיר לכם את כל הפעילות שיש בסין. חדשנות ברמה מאוד מאוד גבוהה שמרצים אוהבים לדבר עליה, אבל קשה להיכנס לשם, זה כל הנושא של המכוניות האוטונומיות. זה מתכתב בוודאות עם החדשנות המשבשת, מדברים על מצב שזה משנה את שוק הביטוח, משנה את שוק התאורה, זה משנה את שוק ההתנהלות בתוך העיר, גם את צורת העבודה שלך בדרך לעבודה. אני לא אכנס לזה אם אתם רוצים. מה? הכל, הכל, זה רחב מאוד, זה מדובר על להוריד את אחוז התאונות ודברים. אגב, לפני 6 שבועיים, 3, ינקי מרגלית, פרק שלם על הדבר הזה, מרתק לגמרי, וחדשנות לוגיסטית, דוגמה פשוטה זה איקאה, עוד דוגמה זה אמזון, שאמזון זרקו את הדרון הזה, למרחב, זה עמד לגוע בדיסרפשן מוחלט, כי היום בשביל להזיז חבילה מ-A ל-B, אתה עושה הרבה מאוד מאמצים, ובעצם אמזון אומרים, חבר'ה, זה נגמר, שמיים שלנו, אנחנו נזיז הכל לאן שאנחנו רוצים. עוד חדשנות לוגיסטית שיש לאמזון כדוגמה, היא חדשנות שאנחנו לא רואים, שהיא מאחורי הקלעים. כל המחסנים שלהם הם המשוכללים ביותר בעולם. אגב, אמזון בדרך לארץ ולקחו, קשה לי להגיד את זה, אבל לקחו מטבע את כל המחסן ה... קשה לי להגיד את זה כי זה... מתקדמים. טיפ טיפה ברמה היותר הוליסטית של מה אנחנו עושים, איך אנחנו מתעסקים ואיך תוקפים כל רעיון או כל בעיה, זה ברמה מאוד גבוהה. זאת אומרת, אם מישהו מקבל מנטורינג, אנחנו מתחילים איתו מפה, ואם מישהו עושה איזשהו סטארט-אפ, הוא צריך להתעסק עם הדבר הזה. אז יש את הרעיון הגדול, בסדר? או יש לך איזשהו אידאה שאתה רוצה להגיע אליה, וזה יכול להיות או רעיון בציונות, או רעיון בחינוך, או רעיון לאפליקציה, או רעיון לא יודע מה, להתפלה של מי מים. אבל יש לך את הרעיון, ואתה צריך לדעת למקד אותו ולנסח אותו, נגיע לזה. יש את יכולות הניהול, מי שאין לו יכולת ניהול בסיסית, יתקשה מאוד בפתיחה, כי צריך להתארגן על הרבה מאוד דברים, וצריך אנרגיה, צריך אנרגיה, שאני אומר אנרגיה, זה גם אנרגיה אישית, וגם טיפ-טיפה כסף, וגם טיפ-טיפה יכולת לגייס אנשים שילכו איתך את הדרך, אבל אנרגיה זה מנוע, אתה חייב אותו, בסדר? ויש את הגריט שנדבר עליו, ואני רוצה רגע להגיע לאמצע. 3 מרכיבים קריטיים, שהם נכונים לי, נכונים לסטארט-אפ, הם נכונים כמעט לכל מיזם. אחד, צריך להבין את הביזנס. צריך להבין מי המתחרים שלך, לאן אתה נכנס, צריך להבין באיזה שוק אתה עובד, צריך להבין מה המהירות שהשוק משתנה, ואתה צריך לראות בעיקר מה המודל העסקי שאתה מציע. ככל שאתה תבין את הביזנס יותר טוב, אתה תוכל לקחת סיכונים יותר מחושבים. הדבר השני שצריך להבין זה את הטכנולוגיה. אם אתה סטארט-אפיסט, ואתה הולך לאיזשהו משהו שהוא מבוסס טכנולוגיה, נגיד שזה משהו לשיניים, או נגיד שזה משהו בתחום של אופניים מקרטון, אתה צריך להתעסק הרבה מאוד עם הטכנולוגיה ולשלוט בעל בוריה. צלם? אתה צריך להבין את הפטנט... מה? כן, אה? לא, בסדר, רוצה איזה חווייתי, אה? בסדר. מי שמתעסק בטכנולוגיה, הוא מבין כל הזמן באיזה מצב הוא נמצא, הוא בקשר עין עם הטכנולוגיה, הוא יודע לדבר
לדבר, לא להבין לעומק, אבל לדבר על ייצור, והוא יודע לדבר על עלויות של ייצור. זאת אומרת, אם אנחנו מתעסקים במוצר שאנחנו רוצים לשכפל אותו ולהביא אותו לעולם, אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון. זה רמות משתנות, זה יתחיל פאזי וזה יהיה יותר ויותר מדויק. והדבר הכי חזק ובשבילו אני כאן, או בו אני מומחה, זה העיגול האדום. ה-user experience זה מושג יחסית חדש, הוא בין 15 בערך, עד אז לא התעסקו עם זה ברמה כל כך מובהקת. ב-2006 ג'ובס מגיע עם איזשהו טלפון שההתנהלות מול הטלפון הזה היא מאוד מאוד חווייתית. אנחנו נגיע לזה בעוד שקופית אחר כך. ה-value זה הערכים שאתה מביא למשתמש, הם צריכים להיות ברורים, דרמטיים, חדים וכזה שכל החושים שלו יפעלו. זה ממש ממש קריטי להצלחה של המוצר. Good design זה יכול להישמע סיסמטי, אבל לא מספיק שזה יהיה יפה, לא מספיק שזה יהיה מרגש, זה צריך להיות נכון, זה צריך להיות מתאים. ויש דוגמאות לאנשים שעשו דברים מדהימים, והם בכלל הלכו לכיוונים שהקהל לא רצה אותם. גם לזה אני אגיע, אבל בנקודות. וה-UX גוי למטה, זה אם נכנסים למערכות, והיום יש יותר ויותר כאלה, שהן מתכתבות עם מסכים, ויש העלאה של נתונים לענן, אז להעביר את כל האינפורמציה הזאת לבן אדם נורמלי, שהוא לא איזה בוגר 8200, צריך הרבה הרבה שכל בשביל לנקות רעשים, ולדקק ולדייק את זה. כל ההרצאה הנחמדה הזאת, אם אתם שואלים אותי פוקוס ועל מה, פה שתי דברים, בסדר? אחד זה האזור הזה, אני מתחיל כל פרויקט מפה. למי אני מביא את ההמצאה, למי הרעיון הזה נכון, איזה ערך מוסף יש שם, וכל השאר אני אעשה אחר כך. אני מזכיר, או אני מזכיר לעצמי, אנחנו מתמקדים היום בפתיחה, בניצוץ, וברגעים הראשונים של מה אתה עושה עם זה. מי שיש לו חברה וכבר גייס כסף, זה לא הרצאה בשבילו. עכשיו, אני הרבה שנים מחפש מה מניע אותי, ומה הסיפור שלי, ולמה אני לא יכול להפסיק, ולפני שנתיים, אני לא יודע להגיד את השם שלה טוב, אבל אנג'לה דאקוורת הוציאה איזה מחקר שאומרת שיש זן מיוחד של יזמים, שהם בעצם לא יכולים להפסיק לעולם. והיא הלכה ועשתה, אני אקצר לכם, תקנו את הספר או שתקראו איזה תקצירים, מה? גריט, הנה זה ספר יחסית חדש, הוא בן שנה, הוא מתורגם לעברית, הוא מקסים, ואם אני צריך תקצר אותו, עשו מחקר מי מסיים את ווסט פוינט, שזה מכללה נורא נורא מסובכת וקשה ואגרסיבית, על הישראלים זה לא מזיז, יש פה דברים יותר קשים, אבל בגדול בעולם מי שמסיים את ווסט פוינט זה נדמה לי אחוזים לא נורמליים, ומה שהיא אומרת שזה אנשים שהם בחיים לא מרימים ידיים, זה אנשים שלא מפסיקים לעולם, הם מקסימום עושים פיבוטינג בדרך, אבל מבחינתם להפסיק, זה בכלל, זה לא אופציה. ויש שם איזה ציטוט מאוד מאוד דרמטי, שאלו איזה אחד מהאלופי הגריט, יש גם מבחן, שעושים אותו והם מקבלים, שאלו אותו, אז כאילו מה הסיפור? אז הוא אמר, תקשיבו, הדבר היחידי שאני לא מפחד, אני לא מפחד למות מהמאמץ. אם אני וכל מיני אדם שיבוא מולי לרוץ על טריינר כזה, אז או שאני אנצח אותו, או שאני אמות על זה. זאת אומרת, אין אופציה אחרת. עכשיו, זה נשמע דרמטי, יש המון המון אנשים שיש להם את זה בדרגות משתנות. כל מי שרוצה בחדר הזה, וזה כולל גם אותי וגם את כל אלה שעשו איתי את הדרך ארוכה עד הלום, להגיע לאיזשהו מקום, זה עניין מאוד מאוד רציני, הדבקות, הנחישות ו... איך אמר לי איזה סטארט-אפיסט, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה חוץ מהמילה לא. אין תשובה כזאת. אין תשובה, אין לא. נראה את זה בהמשך, אז זה מבחינתי ה... אני מת על התמונה הזאת, או מת על התקופה הזאת, 1939, מדינת ישראל בבעיה גדולה, גדולה, גדולה. יישובים לא מתרוממים, ערבים מתנפלים עלינו, 10 שנים לפני קום המדינה, ובעיניי זה פשוט... זה אם זה לא סטארט-אפ, אני לא יודע מה זה סטארט-אפ. חומה או מגדל? איך? חשבתי שאנחנו בעידן פוסט-ציוני. לא, אז אני חושב שזה גדול. זה אוברנייט סטארט-אפ, 24 שעות, יש... זהו, יש יישוב, ויש פה את כל הכלים. זה נכון שאני עושה את זה בשביל המצגת. אבל כשאתם חושבים על זה לעומק, יש פה את הכל, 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 כל הכל מפוצצי גריט. לא יעזבו בחיים, מחזיקים את האדמה יותר טוב מיבלית. שתיים, הם מבינים קצת מה שהם עושים. יש פה כמה גרמנים שבאו עם כמה תוכניות. הם מחלקים את העבודה, הם מסתכלים החוצה, הם מסתכלים פנימה והם לא מבטרים, והדבר הכי יפה.
אחד האמירות הכי יפות שיש על סטארט-אפים היום, שזה כמו לקפוץ ממצוק ולבנות את הדאון בתוך כדי הנפילה. שזה ממש זה. בסדר? סטארט וגם מה? זה סטארט ואפ. כן. זה יותר גרוע. זה סטארט, דאון, ואחרי זה... אז אני אוהב את זה, ואני חושב שזה רלוונטי, וחוץ מזה שזה באמת ציורי ולא צבעוני, זה שחור לבן, אבל זה... שם מתחילה ההרצאה. עושה לכם הפסקה באמצע, ראיתי זה עובד טוב. פחות 3 פעמים בחיים שלי הלכתי לישון מאוד עשיר, מאוד מבסוט, חושב שניצחתי את השיטה, וזהו. זהו, זה בא לי רעיון, ואמרתי לעצמי, כשהתחלתי לדבר עם חבר'ה שהם בסיטואציה שלי, הם אמרו לי, מה? כאילו, על מה אתה מדבר? זה ברור. אנחנו פעם בשנה, יש לנו איזה משהו שמעיף אותנו לירח, ואחרי זה, זה... אז זהו, אז יש את הלילות או השבועות האלה שאתה חושב שאתה עלית על משהו ענק, הוא לא נורמלי, הוא פצצתי, אין אותו לאף אחד, וזהו. חבר'ה, תכינו את העמודים בקריבים ושיביאו כל החברים עם היכטות ו... אז בואו נתחיל את הסשן הזה מפה, מה הדבר הראשון שאתה עושה. אני נתקל עם הרבה מאוד אנשים שבאים אליי, סגור את החדר, מחתימים אותי על NDA, על Non-Disclosure, ואומרים לי, תקשיב, ממה שיש לי פה ביד, אתה ואני הולכים להיות עשירים. הרבה פעמים, רוב המקרים הם פותחים, אין פה כלום. אין פה כלום. זה אגדות וסיפורים וחלומות. קודם כל אני מציע לכם לכל מי שיש פה, גם אם הוא כבר בפנים, וגם אם הוא כבר עובד, תשתפו. נגמרו ימי להסתיר, כולם עובדים על הכל, כולם רואים הכל, תחליטו למי אתם שתפים, סבבה. אבל תשתפו, תשתפו, תדברו, תתחלקו. יכול להיות שתצאו דבילים, ויכול להיות שתוך כדי השיתוף תרגישו, וואלה, יש לי פה משהו מעניין, עוד אף אחד לא תקף אותי. לפני חודשיים באו אלינו זוג חברים מאוד טובים, קובי ורינת אשתי, אומרת לי כל הזמן, בוא נה, אתה מחרב שמחות. אתה כבר שעה אומר להם שהרעיון שלהם לא שווה כלום. הייתי יותר מנומס, נימקתי את זה והכל. ושהם הלכו, אמרתי להם, חבר'ה, אני... זה לא שאני מתנצל, אני גאה שחסכתי לכם פה איזשהו טיול של שנתיים ואיזה 50,000 שקל שהייתם לוקחים מהחברים, ולא היה הולך לשום מקום. תשתפו, תדברו, תתחלקו, אל תפחדו מזה, זה נהדר. ותהיו שקטים, תהיו בהקשבה. הצד השני שמעט, זה מפתיע, אותי זה מפתיע, מעט אנשים עושים, לא מגגלים. לא מגגלים, לא נכנסים לגוגל ולא עושים את הפעולה הבסיסית, בסיסית, בסיסית. אני גם אתן דוגמאות. מגיעים אלינו אנשים למשרד ואומרים לנו, יש לנו רעיון ויש לנו פה ואנחנו מרימים צוות ועניינים, ואז אני שואל אותו כאילו אחריה, תגיד, אבל אתם בדקתם מה קורה בסביבה? יש, אין, כמה, למה עכשיו? או שעשו בדיקה נורא שטחית, או שלא יודעים לבדוק בכלל, אז זה כמעט פתטי. וקרו לנו שני מקרים בהיסטוריה של המשרד, אנחנו משרד יחסית צעיר, שתוך כדי הפגישה נגמרה הפגישה. תוך כדי הפגישה אנחנו מעלים מישהו, עושה גוגל תוך כדי הפגישה, בא מסך, אתה רואה את הרעיון של הבן אדם, אתה אומר לו, למה באת? בוא, נלך לדוג. עכשיו, לפעמים זה גם יותר מסובך. מה זה יותר מסובך? יותר מסובך למצוא, או יותר מסובך להבין שמה שאתה רואה בגוגל כבר מישהו מקדים אותך. רק אתה לא רואה בדיוק את הרעיון. עכשיו, יש משפחה מאוד עשירה בארץ, אני מוקלט, אז אני אשאיר את השמות. שבא אלינו עם הדבר הזה, אני אספר איזשהו קוריוז קטן כדי שייתן איזה קצת תוקף. רגע, אפילו כתבתי פה איזה סוג של בדיחה. גם יש מצגות שכרגע קורות מצגות כאלה, זאת אומרת, הכל פתוח, הכל משותף, אין חוכמות. נכנסו אלינו למשרד, והם באו עם רעיון שנראה לי מהמם, הוא נראה לי מקסים, הוא כמעט דיסרפטיבי. שאתה בא לחנות, התור הכי ארוך זה לעמוד בקופה ולשחרר את הנעילה, חנות כמו זרה, כמו H&M וכאלה, ולשחרר את ה... אבזם. זה לא אבזם, את המנעול פלסטיק הזה. כן, כולכם יודעים מה זה. והרעיון שלהם היה מקסים, פשוט, וכנראה גם יקרה. יש לך סלולרי, אתה עושה עם הסלולרי ככה, בשנייה הזאת קוראים כמה דברים. בסדר? אחד, מדווח לחנות, שתיים, ירד מהחשבון שלך, שלוש, המעבר של הדבר הזה פתח את המגנט, כל מה שאתה צריך, זה לקבל חשבונית, אתה הולך לאיזה מקום, זורק את שני החלקים האלה ויוצאת לך חשבונית. גוד, לא? שמע מדהים, חוסך כסף, פטר את כל הזה, משאיר איזה, כמו ביילו, משאיר איזה אחת, מישהו שעומד בסוף, ונגמרו כל התורים וכל הזה, בא לך...
ואנחנו מתחילים, בודקים, עניינים, יש, אין, פה, כמה, למה, מתחילים, עושים חוזים, בודקים איך לעבוד איתם, חושבים מה המבנה, מי תוקף מה, אנחנו בסוף אנשי חוויה, אני צריך לטפל פה גם בבן אדם וגם בחנות. ואז אנחנו עושים גוגל, ולא מוצאים כלום, הכל סבבה. ואני אומר לו, תקשיב, בוא נעשה את זה יותר ברצינות, למה זה נראה לי משהו נורא מערכתי, ונראה לי שאם אנחנו הולכים להשקיע פה עכשיו איזה מיליון משהו, לא יודע, מיליון דקות, מיליון דולר, מיליון, כדאי שלא... אחרי שבוע, האדם חוזר שחור כולו. אומר לי, אל תשאל. מצאנו חברה בסין, שהיא לא חשבה על זה, יש להם כבר פיילוט. בחנויות מסוימות בסין הם כבר עושים את זה. עכשיו, סתם שתדעו, בסין יש להם, מה שלנו יש, יש להם וויצ'אט, במקום, קוראים לזה? וואטסאפ, ויש להם, הם בנו באקלים שלהם, הם בנו את הדבר, מה? כן. וזה עובד, עכשיו, הבן אדם היה יכול לחסוך לעצמו המון המון המון, ואני אומר את זה גם לכם, ככל שתחפרו יותר, וככל שתראו שאתם יותר לבד, מצבכם יותר טוב. אבל אם יש, זה לא אומר שאי אפשר לעשות עוד או אחר, תגיד מי קל היה. באת לי טוב. הכי הכי חשוב, אני חושב זה השקף הכי חשוב ברמת המהלכי פתיחה, בסדר? כי כל השאר אתם... הסטארט-אפיסט, יש לו רעיון, שזה יעבור את יוטיוב, הוא מסומם לגמרי. הוא פשוט מסומם, הוא במצב נפשי, א', הוא בטוח שכולם יקנו את זה. שתיים, הוא בטוח שאין תחרות, הוא לבד. שלוש, הוא חושב שהוא יהיה מיליונר. הוא חושב גם שזה לא בעיה לעשות את זה. וכל אמריקה תקנה מני, ואתה כמעט לא יכול לדבר איתו, הוא במצב היפנוטי לגמרי. אני חושב, שאתם צריכים להיות אמיצים, אתם או מי שתיפגשו איתו שהוא מתחום, מאוד מאוד אמיצים ומאוד מאוד כנים כדי לתמצת את הערך של הרעיון שלכם, א' למעט זמן, ב' לרמת בהירות מוחלטת. זה כמעט כמו לכתוב חזון, זה קשה, אבל זה כמעט הכרחי. אחרת, באו לנו כל מיני אנשים עם כל מיני הצעות, ואני אתן פה שלוש דוגמאות מצחיקות, אחת שלי, לא היה בזה כלום, אבל הייתה המון התלהבות, היה המון... סווג את הרעיון שלך, האם יש פה בעיה שאתה בא לפתור? אם באמת יש בעיה שאתה בא לפתור, תתאבד על זה. דרך אגב, אין הרבה כאלה. רוב האנשים מפנקים, מוסיפים, מעדכנים, בעיה אמיתית, בסדר? יש את המצאות ה-nice to have, בסדר? לפני שנה היה פה את הספינרים האלה, בא בן אדם אמר, וואו, המצאתי משחק וזה איפה זה היום? אין כלום. זה בסבבה. בסדר, נחמד, סובבים, צוחקים, עוברת שנה, שלושה יזמים הביאו פה כמה קונטיינרים, זה nice to have לגמרי, אין פה שום דבר שישרוד, אין פה שום דבר שליזם, אמיתי, עם עומק, יש מה להתאבד על זה, אלא אם הוא רוצה מכות, זה מכה נקרא אצלנו. ורוב ההמצאות הם שיפור של הקיים. סקופ קטן על הדבר הזה, אולי חצי מכירים, אולי חצי לא. נוקיה היו הראשונים עם מסך מגע, אני מניח שנתקלתם בסיפור הזה, והמהנדסים של נוקיה אמרו, אף אחד בעולם לא יעשה את התנועות האלה. אין תנועה כזאת. זה לא יקרה, בסדר? היה להם טלפון עובד, שכולו היה מסך מגע, כל השאר זה היסטוריה. ג'ובס גאון, ואני קטונתי מלהגיד לו את זה, לקחת את הדבר הזה, ולקחת עוד כמה טריקים שהוא גנב מזירוקס, תקראו את הביבליוגרפיה שלו, את הביוגרפיה, וזיקק את זה, לרמה שהחוויה היא כל כך חזקה, שהשיפור של המשהו הקיים הפך להיות למשהו בפני עצמו. אבל ההתחלה הייתה, בוא נעשה את זה יותר טוב. השיחות שלו לא היו יותר טובות, והטקסטים לא היו כתובים, הכל היה בסדר, רק זה היה מושלם. אז זה אופציה, לשאלתך, זה אופציה, אבל זה מאמץ אותך, אתה צריך לעלות דרגה. מי שהולך לאזורים האלה, מותר לו גם לצאת עם בטות. מותר לו גם לצאת עם חצי פתרון, כי אין שום דבר לידו. אין שום דבר לידו. הוא יכול להיות יותר בעולמות של התוכנה, הוא יכול להיכנס עם דברים יותר משוחררים. עכשיו, נגיעה בשיווק, זה לא הכיוון של הסשן הזה, אבל נגיעה. אתם חייבים להסביר לעצמכם למי ההמצאה שלכם. אם מישהו בא ואומר לי, לא, זה טוב לכל אמריקה, אם אני אקח אפילו 10% מהשוק, אני מסודר. אין דבר כזה. למי בדיוק, מי צריך אותך, מי רוצה את הדבר הזה שהבאת, ומה יש לו כרגע? מה יש לו כרגע? מה האלטרנטיבה שלו? בסדר?
לא לוותר על הדבר הזה. בסוף, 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 להכל יש ערך. אם מישהו מביא מייבא שיער, והוא אומר, המייבא שיער הזה יכול לעשות את העבודה בשני שלי זמן. כמה הקיצור של הזמן שווה ללקוח? כמה הקיצור של הזמן הוא שווה לו דולר? הוא שווה לו שניים? כי זה כבר לא בדיסרפשן, זה משהו שיש לו, אבל אנחנו נעשה את זה טיפה יותר טוב. בסדר? זה שאלה שאני מתעכב עליה המון, המון, המון. כי יש המצאות לא נורמליות, רק הם עולות. 1,500 דולר. ועכשיו זה לא משנה מה. זה כבר קנייה שאתה לא עושה אותה סתם. זה קנייה מורכבת. וצריכים לראות מה... עכשיו, כמה רעש. רעש זה מושג של כמה הטרדה, כמה תרחה, כמה הסל יהיה לבן אדם. אני עכשיו רץ רגע על הדוגמאות, שיהיה לכם נחמד. אני על כולם יכול לדבר ו... מה? לבן אדם. הממציא לא מעניין, אמרנו גריט, קנה את הספר, תתאבד. הבן אדם צריך לקבל את זה שקוף, נוח, בלי צרות. הכי שקוף שאתם... משתמש. מה? זה חלק מחוויית משתמש. כן, כן. שאני עובר פה בדלת, זאת היא לא... היא לא, היא נפתחת לי לבד. היא לא, הכל בסדר, אני פשוט הולך. הייתי רוצה את כל המוצרים שלי ככה, שאני פשוט אלך. לא רוצה להירשם, לא רוצה אפליקה, לא רוצה כלום. בואו נדבר רגע על המצאות שלא שאלו את עצמם את השאלה הזאת. בסדר? וחלקם... זה עם ים של כסף בפנים. יש חברה ישראלית, נעזוב רגע את השם, בשקופית אולי רואים, שפיתחה איזושהי שיטת טעינה אלחוטית לטלפונים. שזה מקסים. אתה שם את הטלפון, זורק אותו, מה? זורק אותו באיזה אזור, על איזה פד כזה, או באוטו, או בבית קפה, או בבית, או ב... והטלפון נטען. מעולה, נחמד, ובאמת טוב. ואז הם פנו לסטארבקס ואמרו להם, תקשיבו, אנחנו רוצים את כל השולחנות שלכם, אני חוזר, את כל השולחנות שלכם, ואנחנו נטמיע את המטען בתוך השולחן. אמרו להם בסטארבקס, אוקיי, מה הערך שלנו פה? אמרו, לא, אל תשאלו, כל העולם יבוא אליכם לטעון על השולחן. אני אקצר את זה. כמות, בעצם מה יש פה? אנחנו רק יודעים מה הבן אדם עשה. הוא בא, שם, טען והלך. עכשיו, מה שקרה, שהם קיבלו כמות אדירה של נתונים שאין להם מה לעשות בהם. מה איזה מעניין אותם שמיליון אמריקאים הסתובבו באינדיניאפוליס וטענו עכשיו את הדבר הזה והתחילו לעלות נתונים לענן והתחילו לאסוף עוד ועוד ועוד טעינות וזמנים ומתחים והיוזרים לא רוצים להזדהות והעסק הזה הפך לאיזשהו משהו שהוא בעצם סתם מטען. אתם יחסים היום לכל ארומה, אתם יכולים לטעון את הטלפון. אז אני לא אומר, חוויית המשתמש היא נחמדה, אבל הערך לסטארבקס הוא זירו. אתם לא מכירים את זה, אתם יודעים למה? כי זה מת. אולי באמריקה נשארו עוד כמה שולחנות. אגב, טכנולוגית פרויקט מסובך מאוד. מה? הם לא קונים קפה? הם יכולים, אבל הם לא באים משל זה. קפה הם... עכשיו משהו עליי שאני... אגיד אותו בצניעות, כי אני לוקח אותו בתור לקח לא נורמלי. לפני המון המון שנים שחשבתי שאני ממציא גדול, אמרתי, טוב, נתחיל מהבעיה ונביא לפתרון. והילדים שלי אז היו יותר קטנים מהיום, וראיתי שהם מסתבכים עם הפתיחה של הקטשופ במקדונלד. וכמו שלימדו אותי, עשיתי תצפיות, צילמתי ענייני, פה שם, אמרתי, וואלק, זה שמנוני, זה מתחלק, זה לא נפתר טוב, קשה לסחוט את זה, נראה לי יש בעיה אמיתית. ואחר כך גם אנשים מבוגרים, ובאים מהסבתא, באים מנחדים, וזה מסתבך שם. שקית שקטשופ עולה כלום מכלום מכלום, בתעשיות שאנחנו מדברים עליהן, זה בכלל, זה... ופיתחתי פותחן. פותחן לשקית. ובאמת, הפותחן עבד ופתח אותה, והכל בסדר, רק זה היה... כמו להביא לאיזה כלב כזה קטן, איזה זנב בגודל של... זה לא דומה לכלום. והצלחתי להיפגש עם עומרי פדן. והייתי נורא גאה, אמרתי, עומרי פדן זה הזכיין של זה, ואמרתי, זהו. זה פריצת דרך עולמית. והכל עבד, ועשיתי צילומים ווידאוים, והייתי מבסוט שאני... ועומרי פדן הסתכל על הדבר הזה ואמר לי משפט, שהנה, אני זוכר אותו עד לפה, הוא אמר לי, זה מקסים, זה יצירתי, אין בעיה. אין בעיה. אתה הבאת פתרון למצב שהוא לא בעייתי בכלל. ו... בחור צעיר, תמשיך. אמרתי לו, מה? אז הוא אומר לי, תקשיב, אתה רואה את החריץ הקטן בשקית של הקטשופ? אני טיפ טיפה מגדיל אותו וזה נגמר. זה נגמר, אין כלום.
לא פותחן ולא נעליים. ואני פה הלכתי לאיבוד. זאת אומרת, יכול להיות שקיבלתי שיעור לא נורמלי. יש לי עוד היום מלא פותחנים, ניסיתי מלא מודלים. עכשיו האחרון, מי שאל אותי על ההסלט. הכנס אלינו בן אדם לסטודיו, ואמר, אני, יש בעיה בלהרדים תינוקות, זה נכון, אנחנו מתעסקים הרבה עם תינוקות, והרעיון שלי הוא להצמיד עוד גלגל לעגלה, שיזיז את העגלה. עכשיו זה בסדר, זה בסדר, יש שם הבעיה אמיתית. יש לי אולי מצביע פה? נגע. לא רואים, לא משנה. יש שם הבעיה אמיתית, ובאמת זה אירוע ששווה לטפל בו, וכנראה גם שיש שוק. ואני אומר לו, אוקיי, מה הרעיון? לאן אתה רוצה ללכת? אז הוא אמר, אני, יש לי קיט של גלגל, וכל פעם שהאימא, הילד שלה בוכה, היא צריכה להרכיב אותו לעגלה. כי היא לא יכולה... עכשיו, יש איזה... אני יודע מה, 1,200 עגלות. אני אומר את זה, פחות או יותר זה המספר. יש שם... זה לא פרויקט שיש לו בכלל הוכחת התכנות, ועוד לא הגענו לכמה הוא יעלה, אבל ההסל, המורכבות של כל הדברים האלה, הוא לא עובר את הסף. עכשיו, אתם הייתם צריכים עכשיו להגיד, אז תפתרו את זה. אז תעשו את זה קל, אז תעשו את זה פשוט, שיזוז עם הרוח. אז זה בסדר, אבל זה דבר שצריך לדעת בשלבי הפתיחה של הפרויקט. מה גובה ההר שאני הולך לטפס עליו? אני מתקדם כי אני כבר רואה שזה... אם עברנו שלושת השלבים ויש לנו רעיון והוא לא דבילי ואין אותו בגוגל ויש לו איזושהי רמה של הצדקה מבחינת הערך שהוא מביא ללקוח, אני רץ לעשות איזושהי בדיקה ראשונית. מה זה בדיקה ראשונית? לא צריכים להוציא על זה הרבה כסף. יש חברה שנקראת ניוטון, אני טיפה מגביר את הקצב, שאתם הולכים אליהם ויש להם מודל עסקי מקסים. הם לא לוקחים כסף במקרה שיש לכם פטנט. אם אין פטנט, הם יקחו כסף. המודל שלהם נהדר, כי ב-99% מהמקרים אתם עולים על פטנטים ואתם לא יכולים לזוז, וזה יציל אתכם, בסדר? אבל אם באמת עשיתם אצלם את המחקרונצ'יק הזה, תכנסו, תעשו גוגל. אני מציע לאנשים לברר טוב טוב את המושג הזה. מי שפה... Freedom to operate זה אומר שאין לך פטנט, אבל זה אומר שאתה יכול להתנועע במרחב ההמצאה שלך בלי לדרוך על פטנטים של אחרים. אם אתה עושה משהו שהוא שלך, ואתה דורך על פטנט של מישהו אחר, זה מצב עסקי מאוד מאוד מסוכן. מאוד מאוד מסוכן. פעם אחת אתה חשוף לתביעות, ופעם שנייה אתה חשוף לרויאלטיז. מי שיכול להגיד לך, קדימה, תעשה, תייצר, תשלם לי. תשלם לי על הזכות. אתה רוכב על פטנט שלי. Freedom to operate, לבדוק, להתקדם. צעד 5, גיוס צוות על. עם כל הסטארט-אפים שאנחנו עובדים, ועם כל היזמים שבאים אלינו, ועם כל המשקיעים שדוגמים אותנו כחלק מקבוצות, אני אומר לכם את זה בצורה מוחלטת. זה כמעט יותר חשוב מהרעיון. מי המנהיג ומי הצוות. בסדר? עכשיו, שתחשבו על זה לעומק, אתם תראו שזה בעצם די הגיוני. אם יש רעיון שהוא בינוני, על הגרועים אין מה לדבר, אבל שהוא בינוני, אז קבוצה טובה תרים אותו למעלה ותעשה לו את הפיבוטינג הנכון ותשנה אותו עד שהוא יגיע לאן שהוא צריך להגיע. אבל אם אנחנו במצב הפוך של צוות שלא יודע לעבוד ביחד, שהוא לא מולטי-דיסציפלינרי, שהוא חלש אנרגטית, ושהם לא יודעים מה לעשות עם מה שנפל להם בידיים, אין לזה תקומה. אין לזה תקומה. ושתבדקו אחרו, אתם תראו שמי שבכלל מגיע לקו הגמר, זה הצוותים החזקים. יש מלא רעיונות שנשארו על השולחן. הוכחת התכנות זה משהו שבתחום שלי עושים כל הזמן, כל הזמן. זה לא אותו דבר בפרויקטים של יזמים שמתעסקים בכל מיני נתונים וירטואליים לענן, ובכל מיני מהירויות של זרימת וידאו, אני לא שמה. אני בחוויית משתמש לצרכן. אם אתה רוצה ללכת על איזשהו מיזם, אתה צריך להבין שיש פה איזושהי הוכחת התכנות. אני כרגיל יביא לזה סיפור. חברה אוסטרלית הגיעה אלינו ואמרה, אנחנו שמענו שיש אקדח דבק שיודע לעשות כל מיני מבנים באוויר, ואנחנו רוצים שאתם תעשו לנו ציור תלת מימדי באוויר של שוקולד. והבריף הוא כזה, עומד מולי בן אדם רציני מאוד, ואומר לי ככה, אני מביא לך משהו ביד, ואת עושה ככה, ויש כאן מבנה של שוקולד שעומד באוויר. עכשיו, בסדר, אני מתורגל בלא להגיד לא, אבל אני כבר לא נוח לי, אני כבר שואל את עצמי, רגע, מה קורה פה? ואז הוא אומר לי, תשמע, אתם גאונים, אז תפתרו את זה, תפתרו את זה. צייר לי כבשה בשוקולד, אני אומר לו, ניר, הכל בסדר? אז הוא אומר לי, צאו לדרך, תעשו מה שאתם יכולים. זה נגמר לא טוב. אנחנו הבאנו קונספט שהוא מאוד מורכב.
שהוא קשור להקפאה של השוקולד וקשור לכל מיני המסות מהירות שלו ולנעול אותו בזה. הוא הבין שהוא הלך רחוק מדי. יש שם דברים כאלה בקטן, קטן, קטן, עם כל מיני קווים כאלה מדברים מסוכרים, שסוכר מתקרר הרבה יותר מהר משוקולד. והפרוף אוף קונספט הוא משהו שצריכים להבין את העקרונות שלו. אתם לא צריכים לפתור את זה, אבל זה יכול להיות מקרטונים, זה יכול להיות מסלילים של ברזל, זה יכול להיות מהדבקות של חלקי אוכל, זה יכול להיות מודל בהדפסה, זה יכול להיות איזה משהו שקניתם, חתכתם, משיניתם, אבל תביאו את הריח של זה, על מה זה מתבסס. אם זה קשור באלקטרוניקה, תביאו חבר אלקטרוני שיגיד, it's doable. זה אפשר, זה קשה, אבל אפשר. לא, החלום צריך רגע ביניכם לביניכם לרדת ארצה, ולראות שהוא... עכשיו, מודל עסקי. הרבה אנשים אומרים, יאללה, זה כל כך טוב שנסתדר. אבל העלות של המוצר והמהירות שלו לשוק וכמה יהיה מוכן לשלם על הכוח, זה נתונים קריטיים. למה אני שם את זה רק בסעיף 7? כי הטבלאות אקסל הן נורא גמישות. ראיתי כבר טבלאות, זה ימכור מיליון, שם ימכור 2 מיליון, פה יהיה לו איזה ריקול. יאללה, הכל עובר. לא בעיה, נעלה קצת את המחיר, נסתדר. זה קריטי, זה קריטי. הסיפור הנחמד שיש פה, טבע, דרור, מופיעים אצלנו במשרד לפני שנתיים, עוד לא, המצב לא קושה שם, ואומרים לנו, אנחנו, יש לנו רעיון ענק, אנחנו רוצים אווירון, שיתחבר לכל מזרק של הקמולי, והאם אתה עושה ככה, אווירון, ונזריק לו לפה. אני אומר לה, אז איך הגעתם אלינו? אומרת לי בחורה מקסימה, הכל מוקלט, נהדר. אומרת לי בחורה מקסימה, יש לכם מדפסת תלת ממדית, חשבנו להדפיס כאלה. אני אומר לה, כמה אתם רוצים לקור? היא אומרת לי, מיליון. אמרתי לה, מה? אז אתם רוצים להדפיס את זה במדפסת תלת ממדית? היא אומרת לי, לא, תגיד אתה, כאילו אולי אפשר ללכת עם זה לכיוונים אחרים. אז אמרתי לה, בוא רגע, אני רוצה רגע לברר משהו. אם אתם מדברים על מיליון חתיכות, זה ביזנס שצריך לברר אותו בדיוק, כי במיליון חתיכות אנחנו רגישי סנטים. אולי פחות מסנטים, סריות סנטים. אם האווירון עולה יותר מהמזרק, אני עושה לכם את זה קל, זה יותר מסובך, אז אין ביזנס. זה בכלל לא זה, ואז אני מתחיל לדבר איתה על רגולציות. איפה הדבר הזה נכנס באריזה? אז היא אומרת לי, לא, זה צריך להיכנס באריזה, זה ברור. עכשיו, הקמולים מוכרים אותו גליל, קופסה מרובעת, יש פינות קטנות, האווירון הזה לא נכנס. אם הוא בחוץ, זה כבר רגולציה אחרת. אמרתי לה, תקשיבי, זה בסבבה, אנחנו נלך לזה, אבל נגמר בכלום, אולי הם עשו איזה מדבקה. אולי עשו איזה מדבקה. גם בזה אני לא בטוח. אבל לא, למה אני אומר את זה? צריך לעשות שיעורי בית ולהבין את הפרופורציות. להבין את הפרופורציות. זה היה... עכשיו, זה כבר מתחיל להיות למתקדמים, וזה קצת הסוף. תכף אנחנו נעבור למשהו שיותר צבעוני. אני חושב, ואני רואה את זה בגלל אלה שבאים אלינו, יש נקודה שבה צריך אומץ ולצאת מהגראז' או לצאת מהמרתף או לצאת מאזור נוחות שלך וללכת למקצוענים. עכשיו, לא בטוח שזה עולה כסף. אנחנו באג'נדה שלנו מקבלים יזמים ומדברים איתם, פגישה ראשונה לא מחייבים כלום ואנחנו מדברים. תאמינו לי, אני דברן. ויזמים צריכים להסתובב ולבחור פרטנרים ולדבר עם מביני עניין ולקבל הרבה אינפורמציה שהיא חינמית. תומר ביטקוין זה חבר שגם עשיתי איתו פרויקט, והפרויקט לא הצליח, והוא עכשיו בעסקי הביטקוין. והביטקוין יש שם הרבה עניינים עם רגולציות, והרעיון שלו הוא לעשות בגדול מכונה, שאתה יודע לקנות ממנה ביטקוין ויודע למכור ממנה ביטקוין. אין דבר כזה היום, זה מסובך, תאמינו לי, זה מסובך. ויש לו בעיות רגולטוריות מפה ועד הודעה חדשה. בחודשיים האחרונים, וגם אם אני לא מדייק, זה שווה לסיפור. הוא הסתובב ב9 משרדים של עורכי דין שמתמחים ברגולציות של הדברים האלה, וכולם מדברים. אז אני מבקש מכם, יש לכם רעיון, הגעתם לשלב הזה, תחתימו על NDA, תלכו למקצוענים ותדברו איתם. א', תראו איך הם מתלהבים. תראו מה הם מרגישים. ב', הם ינדבו לכם אינפורמציה בלי שהם שמים לב בכלל. כי כולם רוצים שתצליחו כאתם פרטנרים אחר כך. וחוץ מזה הם חדים, הם מהירים, ואני מקווה שהם אובייקטיביים. זוכרים את זה שבייסתי אותו בבית? אמרתי לו, תקשיב, זה אני מאמין שלי. אתה רוצה להתאבד על זה, תלך, אבל האובייקטיביות קריטית. ואחרון אבל חביב, אני לא נכנס פה לאזורים של השקעות ולאזורים של גיוס כספים. תשימו לב איך אתם רוצים לצאת לאור של העולם.
זאת אומרת, גם אם יש לכם המצאה, וגם אם יש לכם איזשהו משהו שיתקדם, ומשהו שיתפתח, הוא יכול לצאת החוצה בכל מיני דרכים. הוא יכול להיות באנימציה, הוא יכול להיות במודל, הוא יכול להיות בקיקסטארטר, הוא יכול להיות בכל מיני דברים. יש לכם מכה אחת, מכה אחת, היא לא ארוכה. הפגישות הן קצרות, הרכישה של הרגש היא אינטנסיבית, ואתם צריכים להתייעץ עם אלה איך לצאת. הפערים הם מאוד מאוד גדולים. אנימציה היא קצרה, אתה שולט עליה, אתה מכין אותה מראש. מודל שאתה שם על השולחן, מישהו מתחיל להתעסק איתו, והוא יכול להתבאס באמת. צריכים לבחור איך לצאת החוצה. המסר צריך להיות מאוד מאוד חד, והדגש לעולם הוא החוויה החדשה והתועלת שאתה מביא ללקוח. לא לעצמך, ללקוח. מה יש לו שמה? והאמת שהוא צריך להבין את זה לבד. אם אתה צריך להסביר את זה, זה כבר פחות טוב. זה... תראו, תנסו... אתה אומר ביטקוין זה כמו רמי הג'ינג'י. כן. תראו, FFF. תנסו להגיע לפה לבד, זה נורא תלוי במיזם. אני בפתחן של הקטשופ הגעתי לשם לבד, בזבזתי המון כסף, חשבתי שזה תכף יסתדר, אבל הגעתי לבד. Friends, family and fools. אם אתם צריכים 100,000 שקל, אז תסתדרו. תסתדרו, תגנוב קצת מהאחים שלך ותביא קצת מאיזה קופה. ויש גם פולס שיגידו לך, רעיון מגניב, נשים את הכסף. אתם זוכרים את ההתחלה, לדבר, לדבר, לדבר? תיזהרו שזה לא יהיה פולס. זה תלוי נורא ברעיון, אבל אני חושב שהיום, במהירויות שעובדים היום ובכלים שיש היום, בעשרות, עד 100,000 שקל אתה כבר יודע הכל. אתה יודע הכל, הכל, הכל. זהו, לא צריך יותר מזה. כולל הכל. מודלים, התכנות, בדיקות, פטנטים, הכל, 100,000 שקל. אבל גם הייתי גס, יכול להיות פחות, יכול להיות... טוב, עכשיו אני אנסה טיפ... לא, יותר מפרוף אוף קונספט. שיהיה לך כבר איזושהי התחלה של תוכנית, שיהיה לך כבר איזושהי הבנה שיווקית של פחות או יותר לאן אתה הולך. כל ה... פרוף אוף קונספט, אם זה פשוט, אנחנו עושים לך בשבוע. זה... טוב, אני אעבור על זה קצת מהר, כי זה, שזה לא אכביד עליכם, אבל בגדול, זה מכונת תפירה. בסדר? אני עכשיו מראה לכם קצת מהכלים שבהם סטודיו כמו תמוז עובד. אנחנו קודם כל מחפשים חדשנות. אחרי זה אנחנו מחפשים לטפל בטכנולוגיה, אבל בסוף אנחנו צריכים לעטוף את זה ולהנגיש את זה בצורה מאוד מעוצבת ומאוד מפתה. זה מכונת תפירה מ-1858, שזה קטע. זה עיצוב. זה עיצוב, ולשיטתם זה עיצוב מגניב, ואולי זה גם אחר יותר טוב מהאחות שלה שהייתה... אז הדברים הם לא חדשים, רק המקצוע הזה יחסית ברמה שהוא מאורגן ומסודר, הוא בסך הכל בין 60-70, אגב, התחיל בגרמניה. בואו נדבר רגע על חושים. כשאני עושה את ההרצאה הזאת לסטודנטי, זה בדרך כלל חדרים יותר קטנים וחשוכים, זה נורא מבריק, זה נורא מפתה, ואז אני מסתכל עליהם ואני אומר להם, רוצים, אה? כאילו, מי שמסתכל על הדבר הזה, זה כבר מפעיל אצלו משהו. בכלל לא אמרתי כלום. אוקיי? זה סקסי, זה מבריק, זה טעים, לכל אחד יש איזה זיכרון מזה, ואתם יודעים מה? גם זה. יש פה כבר הרגשה של החום, קור, אתה כבר יודע מה זה בא לעשות, יש כאלה שמדבר עליהם, יש כאלה שאומרים יאללה, דפדף, אבל אנחנו עובדים עם העיניים הרבה יותר ממה שנדמה לנו, וזה מפעיל אצלנו מיצים וחושים. אנחנו רוצים להגיע לתחושות האלה במוצרים בלי לגמר עליהם בכלל, שהמוצר ידבר את עצמו. עכשיו הסתבכנו, כאילו ב-20-30 שנה האחרונות, יש בכלל, זה לא עמותה, יש כאלה, יש אנשים שמותקפים, הם נכנסים למקומות מאוד מאוד גדולים, והדבר הזה גומר אותם, הם בכלל לא מסוגלים לקנות את מה שהם באו לקנות. זאת אומרת, היכולת שלך לבחור פה היא אפסית, סתם, גרפיקאים על דבר כזה, זה כמעט חותכים ורידים, הם אומרים להם, תתבדלו. הוא אומר לך, איך אני אתבדל? איך אני אתבדל? זהו, מיצו את הכל. כבר מישהו ניסה לעשות פה איזשהו ניסוי והביאו אריזה שהיא רק לבנה. רק לבנה אין עליה כלום. רגולטורית זה לא עובד, בידולית זה מקסים, זה עובד. אבל העניין של הבחירה הלך ונהיה מאוד מאוד קשה, בהכל. במכוניות, בטלוויזיות, במיצים, בחופשות, במה שאתם רוצים. והיכולת שלך להביא added value, שהוא נקלט מאוד מאוד מהר, היא מצומצמת. ואני רוצה לדבר טיפה על הרגש. יש... אנחנו מנסים להתכתב עם כל מיני אנשים בעולם שחוקרים את איך אנשים מקבלים החלטות. בסוף מקבלים החלטות עם הרבה רגש, עם הרבה אמוציות.
זה מנהל אותנו הרבה יותר ממה שנדמה לנו, הרבה יותר מאשר ממה זה עושה, וכמה זה עולה, וכמה זמן זה יחזיק, ואיזה אחריות. והדבר הזה, חקרו את התמונה הזאת, ועשו עליה כל מיני בדיקות. כל אחד פה הפעיל את הדמיון שלו, ימינה, שמאלה, שחור לבן, חם, קר. והסתבר שאנשים, זה אמריקאים מאוד חזקים במחקרים האלה, והם הפעילו על זה, הם עשו את השאלון הזה לפגועי וייטנאם, שהחלק הרגשי במוח שלהם הוא נדפק. והם לא היו מסוגלים לקבל החלטה. הם פשוט לא היו מסוגלים לקבל החלטה. הם הסתכלו על הדבר הזה ולא ידעו מה רוצים מהם. עכשיו, יכול להיות שזה קוריוז, למרות שככה הוא עובר אלינו, אבל ההחלטות הרגשיות הן עוצמתיות, ולכן אנחנו פונים לשם. ואנחנו, שאנחנו עושים משהו, אנחנו משתדלים לתקשר עם הבן אדם ברמה שהיא מטאפיזית. גם המותג עוזר לנו, גם הצורה, בעצם אנחנו פונים לכל החושים. רק את, שחר. מכירה את זה? אז לא את. אבנר, מי יותר כ-A או B? תגיד A. מי יותר כ-A? עכשיו, אתם מבינים שפה לא, זה סתם, זה עניין שתנאי תאורה, אין פה כלום, כל אחד יכול להוריד זה באינטרנט, לא עשיתי פה שום דבר שהוא נורא נורא חכם, אבל העמדה של הדברים והיחסי... אתה רוצה לקלקל לי את הקסם? מה? העמדה של הדברים והיחסיות שלהם היא קריטית, אנחנו עובדים איתה ואנחנו משחקים עם הדבר הזה, זה לא שעשוע, זה כלי עבודה. עכשיו, כמה אמיתות שהתכנסו לתוך העולם בשנים האלה, מאז שהכנס האינטרנט, קודם כל דפקו לנו את הראש, וכולם אומרים לנו שחדש יותר טוב. תביא לי כזה חדש יותר טוב, אולי הוא גם יצביע. תביא לי מחשב יותר מהיר, אני וקרן יש לנו עגלות. תביא לי חדש. מי אמר שחדש יותר טוב? פוצצו אותנו לגמרי. הבנות שלי כל הזמן רוצות את הטלפון החדש, החדש, החדש. לא קרה להם כלום בטלפון, חוץ מקצת זיכרון. זה אמירה שהיא משבשת. זה, יש מלון חדש, נלך למלון החדש, אז מה? אז מה אם הוא חדש? היפר-ריאליזם, הכל מוגזם. הכל חד, הכל 4K, דור חמישי בטלפונים, הכל נורא מהיר. בוא נה, היום אם מישהו המיקרו לא מחמם לו את האוכל שלו ב-30 שניות, הוא ב-30 שניות מחפש מה לעשות, כי זה נראה לו נורא לאט. הכל היפר. אתם מכירים את הכל, אני לא מחדש לכם כלום, אבל הסך הכל של הדברים האלה סיבך את העסק. ב-2007 מופיעים אפל עם הדבר הזה, והדבר הכי מעניין מבחינת אנשים כמונו של עיצוב, המוצר הוא כמעט מושלם, ויש תופעה מאוד מוזרה. אמרו לי לא להגיד את זה, אז אני מחפש דוגמה אחרת. לאובמה ולנהג מונית, יש את אותו טלפון. השטחה מוחלטת של ההיי-אנד. פעם למי שהיה את הכי, זה הזמן שלי? טוב שיש לי פה אח. מה? לא, תכף אני ארוץ יותר מהר. רגע, אנחנו אחרי זה נעשה הפסקה ותגידו לי אם אתם רוצים עוד, כי אני בסדר עם זה, אני אוהב את זה, אבל שלא נטיש אתכם. השטחה מוחלטת של המושג, בעצם כולם רוצים פרימיום. כולם רוצים מעולה, כולם רוצים שזה יעבוד טוב, ואף אחד לא מוכן לקבל פשרות. כבר מסתכלים על מוצר ואומרים, לא יודע, לא נראה לי, הצורה שהפלסטיק מתחבר, סינית. תביא את האמריקאי. מה? כולו טלפון. פרפקשני זה מסט, לא מבטרים על כלום. הוא מקבל חתיכת פחית, אתה אומר, לא נוח לי. לא, הפתיחה לא טובה לי. אתה מקבל הכל אתה רוצה שיהיה מושלם, האופניים, אתה לא רוצה לשמוע את ההילוכים עוברים. הפרפקשן הגיע לרמה שאנשים מגדילים דברים ובודקים אותם, כאילו, טלפון. ואז מעצבים מתחילים להסתבך, וחברה בשם איידאו בארצות הברית מוציאה, לא משנה, זה חלק ממחקר מאוד מאוד גדול שאנחנו לומדים אותו, והיא אומרת, בעצם פעם המוצר היה מציע תכונות. אתם זוכרים שהראיתי לכם בהתחלה, תכונות, פיצ'רים, שואב אבק, דייסון. היום, מי שמחזיק טלפון של אפל, הוא בעצם אומר, בוא נראה מה זה אומר עליי שיש לי טלפון של אפל. מה זה אומר עליי? כן, אבל אני אומר, זה הסתובב פה לרמות שהתכונה היא בפריפריה. הדבר המרכזי הוא בכלל מה המשמעות של זה. מה זה אומר עליי? או האם אני מזדהה איתו? אתם רואים את הרגש?
הוא מאוד קרוב למרכז, לליבה. אני צריך להרגיש לזה משהו. המוצרים הכי טובים היום בעולם הם מוצרים שהם מוכרים את עצמם. מה זה מוכרים את עצמם? אתה אומר, אני לא יודע מה זה, אבל אני רוצה את זה. זה מבחינתנו עשי. אין לי מושג מה זה עושה, כזה אני רוצה. כזה אני רוצה. למה? ככה, זה מגניב אותי, זה נכון לי, זה מתאים לי, שב עליי בול. בסדר? מבגדים ועד... מדלג על זה, זה כבד. זה כבד. זה מעגל הקסם שלנו. עכשיו, אני טיפה רגע מביא אתכם לאזורים שהם יותר ארציים, ולא לדבר פה בספרות. הכל צריך להיות מהונדס. מהונדס ומגיע לאדמה ועובד ואמיתי, אחרת אמרנו, החדשנות היא לא לשמה, היא רק לשמה, היא לא... ה-user experience, קדוש. אנחנו עובדים בשביל מישהו, אנחנו אומנים. תראו מה כתבו בסוני. סוני, לא אני. We are engineers, but we are also an artist. אנחנו לא רק טכנאים. יש לנו נשמה יתרה והיא בתוך המוצר. והנשמה היתרה זה בדיזיין. בסדר? בעברית זה קצת, באנגלית, בעברית זה לא אותו דבר. בעברית עיצוב זה הכל. באנגלית דיזיין, זה, יש לזה משמעויות אחרות קצת. אבל בעניין הזה, השילוב הזה הוא מאוד מאוד חשוב, והפעילות היא ספירלית. אתה כל הזמן משפר ועובד ששלושת הדברים משולבים. זה לא רק יעבוד, זה יעבוד, ירגיש, יתנהג. יעבוד, ירגיש, יתנהג. בסדר? עכשיו, מילה על חוויית משתמש, ופשוט נלך לדוגמאות, כדי שניתן קצת תוקף לכל החגיגה הזאת. בעצם חוויית משתמש אומרת שאנחנו מעצבים את כל נקודות הממשק של המשתמש עם ההמצאה שלנו. זה יכול להיות או פותחן לקטשופ, זה יכול להיות או מקרן, שעכשיו אני עובדים על זה הרבה בעולם, אני שם את הטלפון שלי פה, והוא כבר מקרין, וזה יכול להיות גם אפליקציה. אבל כל הממשק, כל הממשק זה גם חושים שבעצם אתה אומר, בוא נע, מה, אבל זה בכלל לא מוצר עם שמע. אז כן, יש לו שמע, וכן, יש לו פיל, והדבר הזה, מי שימציא אותו, אני תמיד מביא את הדוגמה הזאת, כי זה נורא נוח לי בהרצאות, הוא התמודד עם זהה של אנשים ביד. אני עכשיו כאילו ברמת זהה מסוימת, שזה לא צריך להתחלק וליפולי ולא לבאס אותי. אז זה מטופל מאוד טוב, וזה כל נקודות הממשק. במקרים המאוד גבוהים, אמרת אפל, גם מתכתב עם התודעה. מה זה מתכתב עם התודעה? האם המותג מקדם את המוצר רק... עשו הרבה, אנחנו עשינו פעם ארגז כלים, שקטר ניסתה למכור ארגז כלים לארצות הברית, וניסינו להיכנס לוולמארט, ונכנסנו ממש בקטן. ואז באו בלק אנד דקר ואמרו, אנחנו רוצים את הארגז לשבוע, ורק אנחנו רוצים לשים על זה סטיקר של בלק אנד דקר. פנו לתודעה של האמריקאים. היה מקום מיוחד, שמו סטיקר של בלק אנד דקר, והם אמרו, אנחנו בשביל הפעולה הזאת רוצים 6%. אז בקטר אמרו להם, אנחנו לא נותנים 6% לאף אחד. אז אמרו להם שבוע, תביאו את זה רק בשביל ה... לא שבוע, וויקנד, נגמר המלאי, זה הגיע לחטיפה מוחלטת, זה אותו ארגז. כי הייתה שם איזושהי פנייה לביטחון ולמיתוג שהאמריקאים מרגישים איתו תודעתית אחרת, הארגז לא השתנה בכלום. לדעתי, אם אני זוכר נכון, גם לא שינינו את הצבע. כבר חיינו שם בכתום ושחור. ועוד דבר קטן שאני רוצה להגיד, יש פעמים שאנחנו משפרים את חוויית המשתמש בשביל הלקוח, הוא עוד לא יודע שזה הולך להיות לא טוב. מה זאת אומרת? שאנחנו מראיינים אנשים ומצלמים אותם? יש ציפייה שהבן אדם יגיד, וואלה, הייתי רוצה שזה יהיה ככה וככה וככה. הייתי רוצה שהמדיח יחזיר את עצמו למצב אפס, בסדר? הייתי רוצה שהאופניים יעמדו לבד בלי ליפול. הם לא יודעים להגיד את זה. בן אדם שמנסה להעמיד אופניים וכל הזמן נופלות לו, הוא לא מבין מה הבעיה בכלל. הוא כבר רגיל, הוא משאין אותם על הקיר והוא סובל בשקט. כל מיני יזמים שבאים אלינו, הם מתמודדים עם הבעיה שבעצם אף אחד לא צריך את הפתרון שלהם, בגלל שהלקוח הוא לא תלונתי. עד שהוא מגיע. כן. שהפתרון מגיע... זה קצת כמו הרעיון של מצלמה בטלפון באייפון. נניח. זה לא חשב עליו, אבל כן. אתה יודע, מה? כן, לא, למה צריך את זה ומה פתאום ומי יעשה את זה. טוב, זו הפעם האחרונה, זו הפעם האחרונה והראשונה שאני מראה מה אנחנו עושים. אתם רואים את הפעילות, התחלנו אותה בסביבות 2000, ואנחנו היום עושים דברים שהם די מסובכים. אני אומר את זה בסוג של גאווה, ב-90% מהמוצרים פה יש חדשנות ברמה כזאת וברמה כזאת. אנחנו עובדים הרבה חברות במשק, היום אנחנו עושים כל מיני דברים שהם טיפ-טיפה יותר מתוחכמים. אני הולך עכשיו לראות לכם בריצה, אין ברירה, איפה אוכלים אותי פה.
שני קייסים, איך הביאו לנו מצב מאוד מאוד מורכב, ואנחנו הצלחנו לצאת ממנו באור שינינו, אבל זה מוצרים שהם שינו סדרי גודל. השוקס הראשון זה שחברת טייני לב, טייני לב מגיעים אלינו לפני כמה שנים ואומרים לנו, תקשיבו, זה הפרויקט. שואלת, מה זה הפרויקט? הם אומרים, יש את הטרמפולינות האלה, אנחנו רוצים להיכנס לטרמפולינות ולהיות הכי טובים בעולם. ואני מזכיר לכם שחברת טייני לב זה חברה שעוסקת בהתפתחות, זה לא ממש מצב התפתחותי, זה מצב שהוא כזה... שואלת, איפה ההתפתחות? אומרים, לא, יהיה משחק ים מלמעלה, והילד יפעיל את עצמו ויהיה מגניב, ואולי בסוף גם הוא יתעף וירדם. טוב, אנחנו הולכים לריסרצ'ים שלנו, וזה מה שאנחנו רואים. ובגדול לא בא לנו על הפרויקט. כאילו, עכשיו תאמינו לי, חתכתי. זה יותר גדול. יש איזה 200 כאלה. ואתה כבר לא יודע מה ההבדל, ואתה כבר לא יודע מאיפה להתחיל בכלל. אתה אומר, מה אני יכול לתרום פה בכלל? אוקיי, נעשה את זה ורוד יותר כהה, ועם הצליל יותר עדין, ועם הנדנוד יותר טוב. אתה אמרת לי, נשפר. לא, סתם, אני מתכתב איתך. אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אנחנו אומרים, בוא נה, איך לקחנו את הפרויקט הזה? עכשיו, אתה מתחיל איזשהו תהליך עם עצמך ואתה אומר, אוקיי, מה צריך פה לקרות? אנחנו מקבלים פוקוס, בידול על המדף דרך עיצוב, שזה לא ממש עוזר לנו כי זה obvious, ורומזים לנו שכדאי להרגיע את התינוק, כי בדרך כלל זה מה שאמא רוצה, תרגיעו לי את התינוק. בסוף, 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 היא רוצה שהוא יהיה רגוע. אנחנו עושים סצנריו של שימוש, זה כל מיני טכניקות בשביל להבין את כל החיים של המוצר, ואת כל החיים של האובייקט, ואת כל החיים של היוזרים שמשתמשים. דרך אגב, במקרה הזה יש פה שני יוזרים, גם האימא וגם התינוק. אני רץ כדי שזה לא יהיה זה. מפות מעייפות של מעצבים, אבל תראו מה קרה. אנחנו נגררים, אני לא יודע להסביר את זה, לשלושת המסגרות האלה, ואנחנו באיזשהו תת הכרה עושים סופר פוקוס על התינוק. אתם רואים שזה מחולק? מה? כן. זה סוגים שונים של נדנודים. אחד זה קפיץ, אחד זה כזה, וגליידר זה משהו שעושה, כן, עושה תנועה כזאת, שפעם היה... לא חשוב, אנחנו עושים סופר פוקוס על הדבר הזה ומתחילים לעבוד ועושים... סבב ראשון של קונספטים, אני מדלג, אנחנו עושים מחקרי שוק, רואים מה יש בשוק, למה אנחנו רוצים להיות דומים, ואנחנו באים לטייני לב עם הקונספטים האלה ואנחנו מבסוטים. אנחנו אומרים, וואלה, שלנו נראה מגניב, נראה שונה, זה עם סקוטשים, זה חוויה חושית שזה עובר, שם לקחנו את המטריה של קרוקס ואמרנו, נעשה מזה משהו שאפשר לרחוץ אותו, outdoor, indoor, מים, פה לקחנו יחידת צעצוע שיודעת להיות גם מודבקת, גם מתנתקת, אמרנו, מגניב, יש לנו פה איזה משהו, ופה, אני כבר לא זוכר מה זה היה, מעבר בין מצבי רוח, תמות, עצוב, ברזילאי, חוף ים, עניינים, ובטייני אומרים לנו, אין פה כלום. אין פה כלום. נחמד, זה צבעוני, אבל זה לא עושה לנו, זה לא מרגש אותנו, אין פה שובר שוויון, לא ניצחתם את האחרים, אני לא אחזור עכשיו בשקופית, ולא, אם אנחנו שמים אתכם ליד כל הערימה של אלה שהיו שם, אנחנו בוכים והולכים הביתה ומתחילים לצלם ומתחילים לרעיין ומתחילים לשאול שאלות ועושים את מה שאמרתי לכם לעשות בשלבי הפתיחה. והמילה הכי חשובה פה זה אמפתיה. אנחנו מנסים פחות להתעסק בעצמנו ובמצוקות שלנו ולראות מה קרה לאמא בכל הסיפור הזה, מה היא רוצה ומה אנחנו מגלים בפוקס או לא בפוקס, תוך כדי אמאות רוצות ילדים שקטים, אם אפשר ישנים, ושלא יעירו אותם. כן, זה למבוגרים. ואנחנו מסתכלים על הדבר הזה ואומרים, רגע, אבל אנחנו לא בפרויקט של להרדים ילדים. אבל היא אומרת לנו עכשיו, תפסיקו לשאול שאלות, חכו רגע, אני רוצה קצת לנוח, הילד שלי ישן, אל תזיזו פה כלום. אל תזיזו פה כלום. אתם רואים את זה? זה כל מיני מודלים עם קרטונים, זה הכל מתחבר לפתיחה שלי, ועם כל מיני חרוזים שהבאנו, אמרנו, איך מנצחים? ואנחנו באים אליהם לסבב 2, כשעכשיו עשינו משהו מעניין, עשינו פוקוס לאימהות. עושים להם קונספט אחד, ואומרים לאמא, יהיה לך נורא קל להעביר את הילד, תחזיקי אותו פה, ושהוא רדום, יכולי ללכת ולשים אותו בחדר שינה, ואיך להתקלח. בסדר?
מספרים פה כל מיני סיפורים על כל מיני, זה יהיה כמו פלייגראונד שלו, וזה יכול להיות מאחורה, וזה יכול להיות מקדימה, פוקוס מאוד גדול על הסביבה העוטפת שלו, ואחד האנשים הכי יצירתיים בחברה מתעקש להביא את זה. ואומר לו, חגי, מה? מה יש בחרה הזה? אז הוא אומר לי, שמע, עשיתי איזה מודל מקרטון, היום אמרתי לו, אני הולך להזכיר אותו. מביא איזה מודל מקרטון, שהמודל מקרטון יודע לעשות שני דברים. הוא יודע להיות את מה שכולם עושים, אבל הוא רוצה להיות גם את זה. ואנחנו מראים את זה, הם לא מבינים על מה אנחנו מדברים טייני לב, כי הם חשבו, וגם אנחנו חשבנו עד עכשיו, שיהיה נדנדה. והנה המקום שעשה את כל ההבדל. אנחנו מראים להם את האנימציה הקצרצרה הזאת, זה 4.5 שניות. אס בחדר, מסיקים לדבר, קם, נעמד פרדי, קורא לשושי, זה אנשים מטייני הכי בכירים שיש, הוא אומר לה, נגמר הסיפור, זה המוצר החדש. אגב, אין פה איזה עיצוב, אין פה כלום, יש פה הבנה עמוקה של הצרכים של האמא, והם נורא פשוטים. ברגע, זה מעצבן, נכון? אני אחזור. ברגע שהילד נרדם, הילד במצב מאוד מאוד לא בטוח. כי הוא נרדם במקום שהוא שאלה או שהוא רדוד. ואתה רוצה להעביר אותו להריסה, אבל אתה לא יכול, כי אז הוא יתעורר. והתקיפה הזאת של חגי, היא עשתה את כל השינוי. אני גם אגיד לכם בסוף איך אנחנו יודעים שניצחנו, חוץ מכסף. זה הפרויקט שנבחר, אנחנו מתחילים לעשות סקיצות עיצוביות, אני טיפה מגביר. מתחילים לדבר בשפה יותר מקצועית, יש שם איזה ויברטור שירעיד את זה שהוא ישן עוד יותר טוב, יהיה לו פיצ'ר מרכזי, אחר כך אני אדגים לכם, ואנחנו נעשה את זה כביס, ומפה כבר הדרך אל האושר היא קצרה, זה המוצר שיצא, ואנחנו מביאים לאמריקאים מודל עובד, והאמריקאים נעמדים ואומרים, fascinating, מהמם, מדהים, אבל אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. אנחנו שואלים את האמריקאים, לא אני, טייני, שואלים את האמריקאים למה? אז הם אומרים, אין קטגוריה. תחליטו מה אתם. או שאתם הריסה, או שאתם נדנדה. אני אומר לפרדי, ניצחת. עכשיו ניצחת. כל הדף הזה שיראיתי לכם שגוגל, לא מעניין. יש קטגוריה שהיא גם וגם, שאנחנו ראשונים בה. עכשיו, זה מצב עסקי חלומי. חלומי. קשה מאוד להגיע עליו, אבל להמציא קטגוריה, והיום המוצר הזה הוא עשרות אחוזים מהמחזור שלהם. מה? הרבה מאוד שיווק היה צריך לעשות על הכסף. חינוך. כן. בסדר, מספר עכשיו דברים הקלים. זה המוצר, ככה הוא נמכר. בואו ניקח סרט של דקה ונעבור לעוד שואוקייס, ואחרי זה אתן לכם לנוח. אחד, הוא כבר כמה שנים טובות בשוק, אתם מכירים אותו בטוח. אמרו לי, בעמק חפר יבואו 40 פלוס. מספיק. אני רק אראה לכם את התנועה, כי יש משהו מאוד מקסים בדבר הזה. זה כל הסיפור. עכשיו, אתה עושה מצגת שלמה לאמריקאים, הם לא... ואז אתם באים עם בובות, ושושי אמרה לנו, אתם צריכים רק לספק את ההבטחה, שבזמן הירידה למטה הילד לא יתעורר. ויש פה המון עבודה על זה שיהיה שקט, ועל זה שהתנועה תהיה... גם הרעש הזה העירו לנו, וגם על הרעש הזה העירו לנו, ואחר כך עשינו שאפשר לנעול את זה כדי שזה לא יתנדנד, אבל היה את הנקודה הסינגולרית שבה זה נהפך להיות... טוב, אני ארוץ לזה מהר, זה יותר ארוך, זה יותר מעניין, זה יותר ססגוני, אני אנסה לקצר. תחדלי אותי... מה? כן? ככה אנחנו פוגשים את חברת סודה סטרים, כמעט ככה. זה המוצרים, זה הקצב, זה הסאונד, משהו של פעם. בסדר? אבל תסתכלו טוב. למה תסתכלו טוב? תראו כמה קשה לעשות סודה לפני 10 שנים. קשה לעשות סודה. שתי ידיים, הברגה של הבקבוק, דיברנו על הסל קודם, המון המון עבודה בשביל להוציא קצת...
ואז היא שמה את זה בקרחים, ואין לה מקום לסירופ, היא צריכה כוס מידה לסירופ, וכל זה בשביל לשתות כוס פטל מוגז או whatever. אני מקצר. נוסעים לברלין, כנס ספקים, דניאל בירנבאום זה המנכ״ל האגדי של החברה, אומר לנו תבואו, תשתתפו, אנחנו ככה בחיל ורעד, באים 120 איש, הוא עולה עם חולצה ורודה, נותן שור גדול, והוא אומר להם חבר'ה, מהשנה הבאה, אלה המתחרים שלנו. הס באולם, כולם צוחקים, אומרים לו דניאל, אנחנו סודה סטרים הקטנה מישראל, מה נראה לך? מה נראה לך כאילו? אנחנו נגד... ואז הוא אומר משפט שאני לא יכול לשכוח אותו, הוא אומר, יש כמה אנשים באטלנטה שהם מזיעים ממה שאנחנו הולכים לעשות להם. ואני אומר, כאילו, על מה אתה מדבר? והוא עושה שיפט מאוד מאוד עקרוני ומאוד מאוד חזק, ואני חושב שבשביל זה הוא הטיס אותנו לברלין. הוא אמר לנו, אני לא מייצר מכונות סודה בכלל. אני מוכר... beverages. אני מוכר משקאות מוגזים. מה זה מעניין אותי המכונה הזאת? המכונה מפריעה לי. ואז אני אומר לו, מה יש לך בראש? ואז הוא אומר לי ככה, הקלות שאתה צריך לספק ללקוח שלנו, של ההכנה של כוס סודה, היא במהירות וקלות של הפחית. ואני אומר לו, מה זאת אומרת? אני פותח פחית, זה לוקח לי שנייה וחצי, ואני שותה אותה. הוא אומר לי, זה האתגר. עכשיו, תראו, תראו את הסרט הזה קודם שהראיתי לכם, שהלך כזה לאט, ו-30 שניות עד שאתה בכלל מצחיק, וסירופים וכל זה, הוא אומר, לא, במהירות הפחית. עכשיו, מה זאת אומרת? אם אתם מחברים את כל מה שאני אומר פה ביחד, זה אתגר שאתה יכול להסתכל עליו ולא להגיד שהוא עזוי, אבל הוא מאוד מאוד קשה. הוא מאוד מאוד קשה. לקח לנו עבודה עם צוות אדיר של סודה לפצח את זה, והיום אנחנו משכללים את זה כל הזמן, ועכשיו אני אריץ אתכם דרך זה. זה האתגר, פשטות וחזרתיות. מה הכוח של קולה? כל מקום שאתה קונה אותה היא אותו טעם. כמעט, מה? כן, לא, יש מקומות שעושים התאמה, את צודקת. אבל בכל תאילנד זה אותו דבר. ואני, אם אני עושה לך סודה שאת באה לבקר אותי, מחרת תבואי, תקבלי משהו דומה, על יד, בערך, אין גז, יש גז, איזה סירופ. אנחנו עושים את התצפיות שעשינו קודם על האימהות, ומה שאנחנו רואים זה חתיכת הסתבכות לא נורמלית, ואנחנו אומרים לעצמנו, עוד לא לסודה, אנחנו רוצים ככה. תביא הבקבוק, תקע אותו במכונה, תעשה שתי פעולות, תוציא אותו. איך עושים את זה? סיפור. בואו נתקדם. אנחנו מציעים לעצמנו כל מיני הצעות של מה נראה לנו שצריך להיות הסצנריו, ואנחנו אומרים ככה, אם נגיע לזה, ניצחנו. מה זה לזה? אני מכניס את הבקבוק, עושה פעולה שקראנו לו הטילט, זה שינוי של הזווית, וכתוצאה מזה ינהל שם איזה משהו, ולא צריכים את ההברגות, ולא צריכים, המכונה עובדת בשבילך כמעט. בואו לא נגזים, אבל כמעט. בונים בסדנה כל מיני מודלים, מצליחים להגיע לאיזשהו מודל שעובד טוב. מביאים את החבר'ה מסודה, הם אומרים לנו לא יהיה. למה לא יהיה? לא יעבור תקינה וקשה וכבר הציעו לנו. בונים איזשהו רובוט קטן שבודק את זה 10,000 פעם, זה הסדר גודל של המספרים והכל סבבה. הולכים מכון התקנים, מאשרים לנו. ברגע הזה ביטלנו דבר קריטי שסודה חייתה, בדיוק, סודה חייתה 20 שנה עם המאבק הזה והוא זוועתי, ודרך אגב יש עוד המון מכשירים כאלה היום, נדמה לי שההחלפה היא כבר חינם. רק קצת לשיווק, אנחנו מתחילים לחפש איפה אנחנו רוצים להיות. ואנחנו רוצים להיות הכי קרובים לפרימיום. אלה מכשירים שעושים סודה בקבוקי זכוכית, אלה עושים לבקבוקי פלסטיק, הם אומרים לנו, אפ, אין אפ, אין אפ, תתחילו להתקרב לפה. זה עולה הרבה כסף, זה עולה מעט כסף, את ההמצאה שלכם תביאו לשוק. מתחילים קצת עיצוב, זה הדפים שכולם אוהבים לראות, ואנחנו מתחילים לחפש את עצמנו, אוקיי, יש לנו בשורה. אנחנו מתחילים קצת להיכנס לחוויית משתמש. מה זה חוויית משתמש? נניח שיהיה לנו גרסה אלקטרונית לדבר הזה, שעד אז סודה לא הייתה שמה. אנחנו נוכל בעזרת איזשהו תכנות של הפעולות, להגיע למצב שיהיה לנו סודה חלשה, חזקה וחזקה מאוד. בסדר? ואנחנו עושים כמה הדמיות כאלה מהירות, סתם, נגיד שזה יכול לפתוח לכם פה את החלון. האם אני עושה לחיצה אחת שנותנת לי את אחד מהכוסות שאני רוצה, או שאני קודם בוחר ואחרי זה לוחץ? בסדר? עכשיו, זה גישה. אתה יכול לקבל הרבה כפתורים ולחוץ לחיצה אחת, או לקבל כפתור אחד, נגיד כמו בטלפונים, ומשם אתה יוצא לתפריט. אז אנחנו בודקים את הדברים האלה, יש כל מיני שיטות לבדוק את זה. עושים עוד קצת עיצוב, הנה, אתם רואים את הבדיקה האחרונה, בורר ולחצן או ארבע, אגב, זה נבחר, אני לא עושה לכם את החידון. נכנסים פנימה, זוועתי, גיהנום, קשה, אל תחשבו על זה אפילו. עושים איזה סדרת ייצור קטנה אצלנו,
וזה מה שעולה לאוויר. Sometimes we are fortunate to witness the birth of something new, which we know will change our lives forever. Something that will make our every day easier than it was before. Something sophisticated, yet so simple. Something that will allow us more choice. שלב הבא אנחנו מתחילים להוריד את זה מהמכשיר החשמלי למכשירים יותר פשוטים, משתפים כבר מעצב מסן פרנסיסקו כחלק מהאסטרטגיה של להיכנס ולכבוש את, לכבוש מילה גדולה, לחדור, פנטריישן קטן, 3-4% מהשוק האמריקאי, והמכשיר אוברקיל, יקר, מסורבל, עולה הרבה כסף, והאמריקאים עושים לנו, תרגיעו, נגיע לזה בהמשך. אבל סודה באופוריה. יש מכשיר שהוא אינטליגנטי, הוא מהיר והוא קל לשימוש. והאתגר הבא שהם אומרים לנו, אנחנו רוצים את התרכיז להיות ברמה של נספרסו. אני כאילו חוזר על המילים, בסדר? שלסטודיו אומרים תהיו ברמה של נספרסו, הוא מתחיל לשאול את עצמו שאלות. ברור שהמילה קפסולה נזרקת לאוויר, ואנחנו מתחילים לחשוב, אוקיי, עכשיו אני מראה לכם דברים מהמטבח. ככה עושים סקיצות. בסדר? נניח שהקפסולה של התרכיז תהיה בצורה הזאת. חלק ייכנס לבקבוק, חלק יבוא מלמעלה. אנחנו מתחילים לחשוב על כל מיני סצנריים. רץ מהר. זה הסצנריו שאנחנו בוחרים. ניקח את הבקבוק, נביא קפסולה, נלחץ עליה, והכל ירד למטה. שואלים אותנו איך תעשו את זה. אנחנו אומרים שאנחנו לא יודעים. ואנחנו עושים 146 מודלים של החתיכת דרק הזה, כי ברגע שסודה מקבלת עליה גלוקוז, זה מה שנקרא אפקט המנטוס, ואנחנו לא יודעים לצאת מזה. אנחנו מנסים להוריד תרכיז לתוך הסודה והכל מתפוצץ. ואז אחד החכמים, אני לא אמרתי את זה קודם, אבל יזם צריך לדעת שהוא צריך שיהיה לו את האומץ, לקחת אנשים שהם יותר חכמים ממנו, שיהיו איתו בקבוצה. זה אחד החכמים שאיתי אמר בואו נזרים, אתם קוראים את זה נכון, זה נראה קצת דה וינצ'י, בוא נזרים את הגלוקוז על הדופן של הבקבוק, ואז הוא ייפגש עם חתך יותר נמוך, וירד למטה, ושם היה הניצחון, וזו התוצאה. זה מוצר מקסים, שקיבל המון פרסים, וקיבל, אתם כבר יודעים מה הסוף, וקיבל המון חיוכים, והכינו מפעל ב-7 מיליון שקל שייצר אותו, והוא לא נקלט. הוא לא נקלט. בסופו של יום, הדבר הזה היה קצת מורכב מדי לאנשים, זה עדיין לא נספרסו, תכף אם רואה את זה עוד פעם אחת, שתיים, הוא היה טיפה יקר, ושלוש, הוא לא חסך מספיק פלסטיק, מה שאנחנו רצינו לדגלל, בזה שאנחנו נתחיל להיות יותר ירוקים, ופחות בקבוקים של סירופ, בסדר? ולא עמדנו בזה, והמוצר הזה הוא מסורבל מדי, למה שהוא עושה. זה לפני ש... שה-BDS... תקשיבו טוב לשורה בסוף. סבבה? זהו, על הדבר הזה אנחנו מקבלים הרבה מחיאות כפיים, וגם מתחיל המולה, דניאל בירנבאום, ברוב עוצמה עסקית וחוצפה ישראלית ואומץ, מתגרה בימרה בסוף. אנחנו מצטערים, פפסי וקוקה קולה. אנחנו הולכים איתם ראש בראש, שמתחילים להבין שאנחנו מאיימים, כי המוצרים שלנו טובים, המוצרים מתחילים להימחר, ויש שאלה גדולה, למה להזיז כל כך הרבה בקבוקים בעולם? ואנחנו הולכים לאתגר הבא, שהוא, בוא נעשה קוקטיילים. עד עכשיו היה לנו סודה, מתורכזת, ועכשיו אנחנו רוצים לעשות קוקטיילים. מילאנו 2014, אנחנו מסיימים את המודל של הדבר הזה. אחר כך אני אראה לכם אותו, זה היחידי שהבאתי.
ואנחנו עולים לאוויר עם המוצר הכי משוכלל והכי מורכב שסודה עשו אי פעם, שהוא נקרא מיקס. שיתוף פעולה עם הרבה מאוד אנשים, ובעצם זה במילאנו, יש כאן אחת שאפילו הייתה שמה, ובעצם סודה מעלה, רגע נראה אולי יש תמונה שמדברת על זה, אתם רואים את האפליקציה, סודה מעלה לראשונה בתולדותיה מוצר, להידבר על זה דקה, רואים קצת? אז בעצם אני יכול להגיז כל דבר שנמצא בעולם. מה זאת אומרת? אני יכול להגיז יין, אני יכול להגיז סוד, קוקה קולה שנחלשה, אני יכול להגיז מיץ קוקוס, ואני יכול להגיז בעצם כל דבר. זה לא כל כך פשוט הדבר הזה, כי כשמגיזים את החומרים האלה, בדרך כלל הם עושים המון בעיות למכונה, אני לא אכנס לזה עכשיו. המוצר הזה מושק במילאנו בכל העיר, מקרינים על בתים, ומביאים אנשים, ודוגמניות, ומוכרים את זה ועניינים, והוא נורא נורא יקר. והבשורה שלו היא בשורת ה-IoT והשארינג, אני אדבר על זה. בעצם אומרים, יש לנו תפריטים של קוקטיילים, ואת התפריטים של הקוקטיילים אנחנו יכולים לחלק בקהילה, שאתם רואים בעצם העלאה של תפריט, זאת אומרת, אבנר עושה פינה קולדה עם קצת קורקום ועם זה, והוא שולח לי ואומר לי, אחי, זה גדול, ככה תעשה. ואנחנו עולים עם המוצר הזה ואנחנו אומרים לעצמנו, וואו. טכנולוגית ורגשית וחוויית משתמש והכל, אבל יש בעיה אחת קטנה, הוא נורא יקר. במקום להגיז הוא מרגיז. ויש אלטרנטיבות, סתם, יש אלטרנטיבות. מה זה אלטרנטיבות? בסוף שאל אותנו אחד מהברמלים שעשינו אותו, הוא אומר, רגע, מה זאת אומרת? אני פה עכשיו יש לי, נניח, מיץ תפוזים ואני צריך איזה, מה אני עושה היום? אני שופך לתוכו סודה. אני לא צריך את כל הבלגן הזה, בסדר? ועוד דבר, זה לוקח זמן. וקוקטיילים זה עניין. אתה עושה את זה מהר, אתה עושה את זה במקצועיות, אתה עושה את זה אם אפשר בסקסיות, יש שם הרבה תנועות ויש שם הרבה סיפור, ופה אתה יכול לחכות 3 דקות, עד שיהיה מוכן. נכון להיום זה מסתמן כמשהו שאנחנו עוד לא יודעים לאן הוא ילך, אני מביא אותו א', כאולי החטאה שיווקית, ב', כהישג טכנולוגי וחווייתי, מעולה, מעולה. והדברים צריכים להתלכד. אז אתם רואים קצת את המורכבות של זה, ואתם רואים קצת לאן זה עלה, עשינו דמויים, אתם זוכרים שאמרתי לכם proof of concept? נדלג על זה, נדלג גם על זה, ואז הגיע זה ותכף זה נגמר. השוק האמריקאי אומר לנו, זה נורא נורא יקר. אנחנו לא נשלם $200 או $250 או whatever it takes, בשביל בסוף לעשות איזה ביום שהאחים שלך באים לבקר אותך. ואנחנו שואלים אותם מה צריך, ואז הם אומרים לנו, תורידו את הסיסמה הזאת של אנחנו אפל של המים, אנחנו לא, של הסודה. אנחנו רוצים לעשות סודה פשוטה, יציבה, and it's gonna be an affordable luxuries. אנחנו רוצים סודה בכיף, אבל לא להגזים. זה בסך הכל סודה, אני פוגש את זה פעם, פעמיים ביום במקרה הטוב. זה לא טלפון ואין מצב שאני אשלם על זה $200, ואנחנו נקראים לאתגר הרביעי, שהוא אחד הקשים, cost reduction, ולהעלות את החוויה. כלומר, המוצר הזה צריך להיות יותר זול, בהרבה, בהרבה. לא בטוח שאני אתם, אני אגיד שליש. והוא צריך להביא חוויה מעולה. מה זה מעולה? מעולה זה כזאת שאתה לא מתאמץ. הדלת שנפתחה קודם שנכנסתי, מסדה תעופה, כזה. ואנחנו נכנסים לתוך הקרביים של המוצר ומנצלים את כל היכולות הטכנולוגיות שלנו, ועושים מוצר שאין בו כפתורים, ואין בו כלום, אתה עושה לו ככה, אתה נוגע בכפתור אחד למעלה והכל עובד. זה מוצר שאנחנו, אנחנו וסודה, אבל בוא לא נתבלבל. אנחנו צוות אדיר שם שתומך בנו וגם עם המון אמונה. הביא אותו לוולמארט ולעוד רשתות, אנחנו מדברים פה על סדרי גודל של מאות אלפי מוצרים, זה הצלחה פנומנלית, גם אנחנו מקבלים עליו פרסים מאוד יוקרתיים. נכון להיום זה ליין המוצרים שבכולם שתול. הטכנולוגיה שאנחנו פיתחנו, גם לקיצ'נאיד וגם לכל מיני חברות שהיום בעצם רוצות לעשות מוצרי סודה, הן לוקחות את השכל שפותח כאן בישראל, הוא הטוב מסוגו בעולם, מה זה הטוב מסוגו בעולם? בואו לא נתבלבל. אנחנו יודעים להוציא הכי הרבה סודה מצילינדר גז, אנחנו יודעים לשלוט על הסודה ברמה אבסולוטית, חזק, חלש, ארוך, קל, רך, אנחנו יודעים לנהל בועות, והדבר הזה בא לידי ביטוי במכשירים האלה, כל אחד בדרגה שלו, כן, לא, אבל של החברה, כן. ונעילה על כל העניין של הפרח, אירוע ההברגה שאמרתי לכם. זה סרט בין 3 חודשים.
מושק, נמכר, הרים את החברה למקום אחר. אגב, את השם גם אנחנו המצאנו, כי רצינו שם, והם... הוא שרד את כל הדרך עד השוק האמריקאי. זה ככה, זה בקלות הזאת. אתם ראיתם את הסקנדס? אתם זוכרים את הפחית בסקנדס? אנחנו קרובים, קרובים. זהו. אם, אני יודע שאתם כמה מטושטשים, אבל אם מישהו רוצה לעשות איזה פינג פונג של איזשהו משהו שמטריד אותו, אז אני ניסיתי לבנות את זה מרמה של היזם עד לרמה של דוגמות, אבל אתם יכולים... דברו, אם צריך לעשות איזשהו מיני דיון, אז אין שום בעיה, אני קשיר לזה ויכול. אופיר. אופיר, יש לך שאלה? קדימה יש שאלה. נו, קדימה. זהו, בקיצור, ישראל עושים פה דברים גדולים, עיצוב תעשייתי פה הוא ברמה מאוד מאוד גבוהה, באמת, באמת. זה כמו הקולנוע הישראלי. זה כזה, הכל בחתרנות, הכל במהר ובמחשכים, אבל מגיעים לתוצאות עולמיות. וצריך גריט, צריך לא לוותר, להזיק חזק. אתה מסכים רק בעיצוב תעשייתי או גם ב-UI-UX? כן, כן, ראית. כל המסכים וכל זה פיתוחים שלנו. כן, אבל היום זה חלק מחוויית משתמש. נגררנו לזה, בוא נגיד ככה. בא לנו בן אדם לפני 6 שנים עם בקר השקעיה ואמר, את המסך אני אעשה. אמרנו לו, עצור, עצור. עצור, תרגיע. אבל זה מאז כבר פיתחנו את המחלקה הזאת, כן? אני כבר ראיתי איזושהי הרצאה שחוויית משתמש זה הכל. כן. זה איך זה עובד, זה איך זה נראה, ודיגיטל. כן. כן, היום ב... כן, היום הם אומרים לנו בהגשות, זה לא מרגיש לי. זה לא מרגיש לי. טוב, תודה רבה.